תסתכלי אותם. יופי, תסתכלי עליהם. דנדי! דלי, דן! אמא! הנה עכשיו הם עולים, מתכוונים, מדברים שם עם איזה גרמני. עכשיו הם טסים למעלה. לאט, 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 הנשר עולה, עולה, עולה. בואו נראה את המרחק, רק תראו את המרחק. אני אעשה זום. הכי הרבה שאפשר. וזה מתרחק לי. איגלס נסט, זה המרחק. לא רואים אותם כבר, עוד לא, אנחנו כבר לא רואים אותם. הנה ננסה לעשות זום עם המצלמה. אני עדיין לא עצרתי. הנה הם. הנה. לא, לא, אל תעצרי, תחכי שהם גם ירדו, תמשיכי לצלם עד שהם יורדים. אני יודעת. מגיעים כמעט לנשר למעלה, רואים? ואחת, 2, 3, 4. תכף נתחיל לשמוע את הגלגל פה מסתובב, אז הם יורדים. הם מתחילים עכשיו לרדת. הנה, מתחילים בטיל לעוף למטה. עדיין לא רואים אותם. רואים שהם נותנים לאט. הנה רואים אותם. מה? טוב. זה זום על עידני. עידן! עידן, תרים את הראש! הופ, נחזור אחורה. הם עדיין יורדים, רק לאט לאט. זה הסוף. עידן! אמא! תסתכלו אליי!